היי, מה קורה? הכל טוב, אחי, מה איתך? סבבה, אתה יודע. מה איך היה בבית ספר היום? היה פשוט פיצוץ. מה היה פיצוץ כל כך? אתה אומר פיצוץ? היינו במעבדה, שמנו איזה שני חומרים, בום, פיצוץ. לא תמיד מה קרה למורה. נהיה לה שיער כמו של סמור, ככה, קוצים. בוא נה, קבל את הסרטון הזה עם החתולה. מה זה? ספר שנייה, מה? תסתכל, אני לא רוצה לראות לך את ההפתעה. יאללה, בוא נראה. הנה, אני שולח לך. שלחתי. נכון, זה טוב? מה זה, זה אדיר, איפה הבאת את זה עכשיו? מצאתי מישהו שם את זה בפייסבוק, שם שיתוף. באמת טוב. אדיר, אדיר, קבל את זה, בדיוק אני רואה שם באלה שקשורים. קבל את זה. נכון, נכון? הוא נפל, אתה מצחיק. רגע, אני רואה פה משהו ממש טוב. הנה, תראה את זה, תראה את הזאתי במגלצ'ה, תסתכל. שלחתי לך את המגלצ'ה, הנה, הגיע. זה טוב, אחי, איפה אתה מבין כל זה? זה היה שם קישורים, אתה יודע, אתה צריך את העין לדבר. אין ספק. וואי, לא תמיד מה קיבלתי. מה? הם אמרו לי שכרגע הייתי הצופה המיליון בסרטון הזה, והם רוצים לשלוח לי אייפון 6 הביתה. לא, סליחה, לא 6, 16. מה, מאיפה? גם אני רוצה, מה? זה באינטרנט, שם מהיוטיוב. כן, הם אמרו לי, בגלל ששלחת לו את הסרטון, הם יודעים דברים כאלה, אתה יודע, הם חכמים. וואי, מה אתה צריך לעשות? אני צריך בסך הכל למלא את הפרטים שלי, את השם, את הכתובת שלי, את הטלפון, בטח כדי לוודא שאני נמצא בבית, דברים בסיסיים, אתה יודע. סבבה, מגניב, ומה, נראה לך זה טוב זה? נראה לי זה ממש טוב. טוב, שיהיה בהצלחה, לוואי עליי. תודה, אני אביא לך לשחק קצת. היי, מה קורה? בסדר, מה שלומך? טוב, מה, ראית אתמול את המשחק? כן, וואי, איזה משחק מטורף. וואי, 3-3, מדהים. וואי, גול דקה 90, מטורף. יאללה. וואי, אבל רציתי שהם ינצחו. כן, רגע, ראית את הגול? כן, וואי, גול נדיר. עבר 3 שחקנים, זה היה ממש טוב. וואי, ראיתי אותו עוד 3 פעמים היום, הנה, תראה. מה זה, אני לוחץ, זה לא נכנס לכלום. לא נכנס לכלום? רגע, אני שולח עוד פעם. זה אומר לי להירשם, אני לא יודע, מה זה האתר הזה? זה בפייסבוק, אתה לא בפייסבוק? לא, אין לי פייסבוק. אז תיכנס, תחפש פייסבוק ותירשם, זה אדיר, כולם שם. בפייסבוק... הנה, אוקיי, זה מצא לי פה משהו בגוגל, שנייה, אני ארשם. תירשם, זה שווה. הנה, פייסבוק. אוקיי, עכשיו זה אומר שם פרטי. טוב, אני אכתוב. כן, תכניס את הפרטים שלך, זה לא... שם פרטי, שם משפחה, סיסמה, אימייל. אוקיי, סבבה. נרשמת? יופי, כן. הנה, עכשיו אתה יכול לראות? לא, עדיין לא, רגע, שנייה. עכשיו הוא אומר להכניס תמונה. כן, תכניס תמונה. אוקיי, שנייה, אני אעלה תמונה שלי מהטיול ביום שבת. תעלה את התמונה הכי יפה שלך. אוקיי, הנה, העליתי את התמונה. אוקיי, עכשיו תשלח לי עוד פעם את הקישור? הנה, אני שולח. לא, זה עדיין לא עובד. עדיין לא עובד? לא. וואי, יו, אתה לא מבין מה עשו? מה קרה? לקחו את התמונה שלך ואתה, וואו, עשו לך, עשו אותך ממש מכוער. וואי, לאיזה אתר הלכת? מה זה? לפייסבוק, מה שאמרת לי. פייסבוק? איך רשמת? עם F-A-S-E-B. לא, היית צריך F-A-C-E. וואי, נראה לי זה אתר מסוכן. וואי, נכון. יו, איזה בסה. שלום, אני בובספוג. מה, אתה בובספוג אמיתי? כן, בטח. אמרת לנו שאני מתחת למים. יש לי חורים מיוחדים, אני ספוג! אתה יודע, אתמול אחרי המשמרת בסרטן הפריך, הלכתי עם פטריק לים, ואז ראינו שם את לרי השרירן, והוא לימד אותנו לגלוש. ותגיד, שפטריק חלה, באת לבקר אותו? בטח, פטריק חבר טוב שלי. וגם אתה חבר טוב שלי, אתה יודע? באמת? כן. מה אתה אוהב לעשות בדרך כלל? לשחק בלגו. וואו, גם אני אוהב לשחק בלגו.
באמת? כן, אני אוהב לבנות את הסרטן הפריך ואז לשחק. אני תמיד ליד הגריל. אני קניתי גם לגו חדש. וואו, איזה לגו? לגו מיוחד כזה. וואו, מדהים. ומה עוד אתה אוהב? אתה אוהב להיות במחשב? כן. אתה יודע, אני מפחד ממחשבים, הם נהרסים במים. זה מסוכן. כן, אני לא אוכל ליד המחשב ולא שותה. וואו, זה מעולה. אז ככה אני לא הורס אותו. אתה יודע, אני הכי אוהב לצוד מדוזות. באמת? גם אני אוהב לדוג מדוזות. אני מוכר עכשיו את הרשת לכידת מדוזות שלי, אתה רוצה לקנות אותה? כן. אז לך תביא את הכרטיס אשראי מהארנק של אמא. רגע, אתה בטוח שזה בסדר? בטח, בטח שזה בסדר, זה אני, בובספוג. היי, מה קורה? היי, מה המצב? בסדר. מה, איך היה בבית ספר? אתה יודע, כל היום שמעתי איזי, תקשיב שאני מאוהבת בו. כן, את השמעת לי את השיר ההוא, זה... כן, תקשיב, שיר לסבא, יו, אני לא הפסקתי לבכות, כי גם המשפטים שם זה, יו, זה מדהים. כן? אני לא הפסקתי. יו, את לא מבינה, אני שמעתי, האמת היא שלא מזמן, אני חושב שאיזה חבר סיפר לי ש... הוא ראה איפשהו שמוכרים כרטיסים להופעה שלו בעוד כן, איזה... כן! ברידינג, לא זוכרת איפה, תקשיב, הוא מוכר כרטיסים, הוא אמר שמי שבא גם מקבל כרטיס וכובע. וואו. אנחנו חייבים ללכת, תקשיב יו, שזה שווה. תקשיב, אני מזמין לנו כרטיסים מיד. יאללה. אנחנו הולכים איזה... תקשיב, היום היה לנו ספורט, איזה 40 דקות ריצה, שמעתי את כל השירים שלו. כאילו דווקא בזכותו הצלחתי לרוץ, באמת, יו. אני מתה עליו. את יודעת, גם איזי זה זמר מאוד אמין, אז אני בטוח שההופעה הזאת היא כאילו... ברור, היא, הוא הולך לדעת הופעה מדהימה, מה זה? יואו, אז אני מזמין לנו כרטיסים, כן? ברור. יופי, אז אני קונה. יאללה, מגניב. יאללה, נדבר. יאללה, ביי. ביי ביי. היי. מה קורה? מה העניינים? את יודעת, נראה לי. תקשיב שאני בשוק. תקשיב, אני לא ציפיתי מאיפה זה הגיע לנו. אני עוד שנייה קוברת את עצמי, באמת. את ראית? אפילו הכותרות בעיתון, אני לא מאמין. זה היה משהו מאוד פומבי, הקטע הזה. מה? כל האנשים, כל המרצים, איך אפשר לעשות דבר כזה לבן אדם? את מבינה, אנחנו לא היחידים. איך אפשר? זה זוועה, ואני כל כך רציתי לראות אותו, באמת, שאני כל כך ציפיתי לזה, ולא. עד שהגענו לרידינג שם, את יודעת, זה... כן, תקשיב, 100 שקל נסיעה, עוד שעתיים נסיעה, מה, באמת, זה זוועה. זה סיפור, וואו. אני לא מניח שעשו לי את זה. יו, אני לא מאמין, עבדו עלינו אז. באמת, פעם אחרונה שאני עושה משהו כזה באינטרנט. אסור, אסור. טוב, התאכזבנו בזה, אבל נשמע איזה איזי ככה בקרה. כן, עשי לי איזה משהו, לפחות זה. יאללה, תעשו לי מקום. יושב על המיטה בחדר, שיהיה בסדר, שיהיה מצבים קשים, ובוכים בשביל כל היתר, הכל נראה כמו זבל, המלך